בשעה זו נערכת שם הפגנת תמיכה בממשלה ובתהליך השלום. רבבות בני אדם הגיעו למפגן התמיכה הזה. אם כן, הפגנת השלום של הממשלה, כן לשלום, לא לאלימות, נמצאת עכשיו בעיצומה. ללא ספק הפגנת שרירים אחרי תקופה ארוכה שבה הייתה תחושה לפחות בקואליציה שהרחוב מופקר, כך דבריהם, לימין. כך זה נראה מכיכר העירייה בתל אביב. שלום לכם מאולפן תל אביב ירושלים, בידינו הודעה. לפני כחצי שעה, בתום עצרת ההזדהות בכיכר מלכי ישראל בתל אביב, היה ניסיון לפגוע בראש הממשלה יצחק רבין. נורו 3 יריות לעברו, נשמעו שם 3 יריות. היורה נתפס לפי הידיעות שבידינו. ראש הממשלה הועבר לבית החולים איכילוב בתל אביב. מצבו אינו ידוע לנו בשלב הזה. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה בצער רב וביגון עמוק על מותו של ראש הממשלה אשר נרצח בלב הקודש ערב בתל אביב. הממשלה תתכנס בעוד שעה לישיבת אבל בתל אביב. יהי זכרו ברוך. יצאה ההודעה של איתן הבר, ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. יותר מזה, יעקב, אני לא יכול לומר כרגע. אהרון ברנע, בית החולים איכילוב בתל אביב, תודה רבה לך. השעה עכשיו 11:15. ראש הממשלה יצחק רבין נפטר. אהרון ברנע בבית החולים איכילוב, אנחנו מנסים לחזור אליך. הרבה שנים אני עובד במקצוע הזה של התקשורת, יעקב. מעולם לא העליתי בדעתי שאני אהיה זה שיבשר לך על כך. לא העליתי בדעתי. אבל זה מה שהתבשרנו כאן. והמהומה שמאחוריי היא כבר באמת משנית. באמת משנית. עכשיו אמרו בחדשות, מה קרה לך אתה? מה אתה שמה? אלה התמונות בשידור חי מבית החולים איכילוב בתל אביב, דקות ספורות לאחר היוודע דבר מותו של ראש הממשלה יצחק רבין. הוא נרצח בקרב על השלום. החייל הזה שעבר הרבה מלחמות נרצח בקרב על השלום, והוא לא הצליח. הרמטכ"ל הזה נרצח. האנשים הולכים פה אבלים וחפויי ראש. אתה רואה אנשים שחופנים את ראשם בידיהם, אנשים שבוכים, אנשים שזועקים. ישיבת הממשלה אמורה, אני מניח ממש ברגעים האלה, להתחיל. הממשלה חייו נקטלו, לא מפעלו. כשהיה מנהיג נדיר בעמנו, כך הוא גם היה מנהיג נדיר בעולמנו. יהי זכרו ברוך. ואנחנו עוברים עכשיו, אם אנחנו יכולים בשידור חי, לשמוע הודעה מיוחדת מטעם נשיא ארצות הברית ביל קלינטון. Yitzhak Rabin was my partner and my friend. I admired him and I loved him very much. Because words cannot express my true feelings, let me just say, Shalom, Haver. Goodbye, friend. I am very sad and very shocked for this awful and terrible crime against one of the brave leaders of Israel and the peacemakers. I've known him over the years and have worked with him very hard to achieve a common objective. To me he was a brother and a friend. רפי רשף מצטרף אליי עכשיו. אנחנו ממשיכים כאן בערוץ 2 לשדר במהלך הלילה שידור רצוף. מישהו קיווה שמדינת ישראל שונה מעמי העולם,
נדמה שהלילה איבדנו משהו מהייחוד הזה. אילן, שלום. לפני דקות אחדות הגיעה אלמנתו של ראש הממשלה לאה רבין. היא נכנסה בכניסה האחורית שהיא נתמכת על ידי שני אנשי ביטחון, וממש היא בקושי הלכה, היא ממש נראתה בוכייה ומתייפחת. בינתיים ממשיכים לזרום לכאן עוד מאות של אנשים, הדליקו כאן מאות נרות זיכרון. העצב הכבד הזה חצה מחנות. איש לא דיבר על שמאל או ימין. לפנות בוקר אספו אבנים מאחת מפינות העיר והתחילו לבנות גלעד. אחד האנשים היותר קרובים לראש הממשלה בשנים האחרונות, שמעון שבס, שלום לך. להחליט כל מה שיכול ללכת לבן אדם, גם חבר, גם מנהיג. הלכה לי המדינה.